הכפר הפלסטיני הציורי וולג'ה נמצא על גבעה ירוקה המשקיפה על נופי העיר ירושלים. באביב פורחות השקדיות, אך השלווה אינה מצליחה להשכיח את דאגתם של תושבי הכפר שהוקם מחדש על רכס הצופה אל שרידי הכפר המקורי. ההסלמה של פעולות הטרור נגד ישראל והסגר שהוכרז בעקבות זאת יצרו תנאים קשים לתושבי הכפר. גדר ההפרדה הולכת ונבנה תעקוף את וולג'ה, תבודד את התושבים מהעיר ירושלים וגם תחצה בין בתי הכפר לבין שטחי החקלאות, מקור פרנסתם. רוב האדמות נשארים אחרי הגדר ואין לנו גישה אליהם בעקירת עצים, ואתה מרגיש שאתה חי בכלוב שסוגרים אותך עם רשת. זה הורס את הפרנסה, הורס את הנוף, הורס את העתיד. לא רק האדמות נשארו מחוץ לגדר. בשנת 2010 הגדר כבר עבר מפה מעל יד הבית, מסביב לכל הכפר, ונשאר הבית הזה היחיד שנשאר מחוץ לגדר. זה הבית היחיד שנשאר. חיברו אותנו עם הכפר, עם המנהרה שראיתם, והולכים לעשות פה גדר אלקטרוניקה מסביב לבית. כאילו כלי קטן מארבע צדדים גדר. עוד לפני ביקורו של אובמה הבינו באזור שממשלות יחתמו אולי על הסכמי שלום, אך העמים הם אלה הבונים את השלום. קבוצת תושבים מירושלים הנקראת ידידי וולג'ה התגייסה כדי לסייע לכפריים, וזה מפיח תקווה בתושבי הכפר. וזה נותן לנו הרבה עידוד, כוח. גם עוזר לילדים שלנו לפריד, לבדיל בין יהודי מדכא ובין יהודי הוא בעל ברית שלי, עוזר לי. וזה עוזר לתור הבא ולאנשים שידעו לפריד בין פוליטיקה ובין אנושיות. תושב הכפר משתמש באמרה עתיקה. שכן קרוב יותר טוב מהרחוק. ג'ארק אל-קריב ולא אחוק אל-בעיד. ואנחנו שכנים, ככה כתוב עלינו. אבל צריך להיות שכנים טובים. באחת השבתות הגיעו ידידי וולג'ה וחבריהם לסייע בנטיעת עצים, והתקבלו בכבוד מלכים על ידי המשפחה המארחת בוולג'ה. אני לא אוהב להשתמש במילה עזרה, שכאילו אנחנו באים ועוזרים. מבחינתי אנחנו עושים משהו ביחד שהוא, כאילו וולג'ה נפגעים מהמצב הרבה יותר מני, אבל שהוא גם חשוב לי, שהוא מאוד מאוד חשוב לי. אחרי פנייה לבגץ הישראלי ניתנה הוראה למערכת הביטחון למצוא פתרון סביר. מתחת לכביש של הגדר, שאני יכול לעבור, אבל אני לא יודע מה יהיה בעתיד. אחרי העבודה הקשה בנטיית העצים, הולכים לבקר את קברי האבות של משפחת ברגות, שנשארו מצידה השני של הגדר. בחזרה לביתו של ברגות יושבים כולם סביב השולחן לארוחה ולשיחה ידידותית. לא כולם בכפר רואים עין בעין את פועלה של קבוצת ידידי וולג'ה. כשזה בא באופן רשמי לכפר, הם הרבה פעמים אומרים, אנחנו רוצים שאתם תיאבקו יחד איתנו נגד הכיבוש. אם יש לנו, הילדים צריכים קייטנה, או אנחנו רוצים לשתול עצים, או דברים כאלה, אנחנו לא רוצים טובות מכם, כי אתם בכל זאת שייכים לצד הישראלי, הצד הכובש. ומהכפר וולג'ה, אומר מבקש להעביר מסר. הדבר הזה יגיע לכל העם הישראלי. יעזבו את השני העמים שיחיו יחד. שיחיו שלווה ושקט. שיחיו, הם יסתדרו. מי מקלקל את הזמן? כל הזמן, מי מקלקל את החיים האלו? אלה הפוליטיקאים. הפוליטיקאים לא מתאים להם שיהיה שלווה ושקט בארץ הזו. ואולי הידידות בין ישראלים לפלסטינים תשמש דוגמה למקומות אחרים באזור השסוע הזה של המזרח התיכון. כפר וולג'ה, NTD, ישראל.